בארץ. בשביל זה 3 שנים. אבל ב7 באוקטובר קיבוץ ניר עוז מנה 400 נפש. 400 נפש שהיו פה התעוררו ב6:30 בבוקר לצבע אדום. צבע אדום אנחנו כבר 20 שנה לפחות רגילים. צבע אדום, יש רוטינה, צבע אדום, יש לך 15 שניות שלמות, אתה הולך או רץ לממ"ד, ואם אין ממ"ד ופתאום מגיעים וואטסאפים, מישהו מצלצל על יד המרפאה, יש מחבלים, 3 מחבלים במדי צה"ל, תיזהרו. עכשיו, אוקיי, באה חוליה, יש כיתת כוננות, יחזיקו את המקום רבע שעה, שזה מה שבעצם אמורה כיתת כוננות לעשות, להחזיק את המקום עד שצה"ל מגיע. רבע שעה, אתם יודעים מה? חצי שעה להחזיק את המקום. אוקיי, אז אמרנו לעצמנו אחד הלבני, בסדר, היה כיתת כוננות וזה, צה"ל יגיע, בסדר, יחסלו. אבל פתאום יש וואטסאפ למישהו בשכונה ההיא. הם מחבלים בשכונה שלי, בשכונה אחרת, יורים עלינו. וזה, פתאום אתה מבין, אתה קולט מאיפה אתה יודע איך אנשים כאלה. עכשיו בעצם זה כל הקיבוץ. מה שקרה בפועל, שהיו 3 גלים. גל אחד הנוח'בה באו, משהו כמו, אין ועדת, לא עשו תחקיר מסודר לניר עוז. אז מה שאני אומר לכם, זה מידע שיש לנו, אבל זה לא בהכרח מידע המדויק המלא. משהו בין, היו בגל הראשון משהו בסביבות 150 עד 300 מחבלים שנכנסו הנה. הם נכנסו מ3 מקומות, מהשער שאתם נכנסתם, מהשער הדרומי, מי שמכיר אותו, ומשער הכרם, שזה בכביש העוטף, אנחנו נגיע אליו, שזו הייתה הכניסה העיקרית, כי זה הכי קרוב לגבול. באו, רצחו, חטפו, אנסו, שברו, עשו כל מה שהם רצו, לקחו את כל הרכבים האפשריים, העמיסו, לקחו הביתה. חזרו עוד פעם שנייה, זה כבר עם הג'יהאד. וגם הם וגם הג'יהאד התחילו להגיע קצת שבת, אנשים מהכפרים. עוד פעם, נכנסו, שברו, אותו מהלך, יצאו, הפעם השלישית, כל הכפרים. ילדים, נשים, זקנים, כולם. איפה הבנות? רן, אתה... גמרתי. למי שרוצה להיזכר, זה
זה לאן שבאנו לפני 68 שנים, 55. אז זה 55. אנחנו באנו 56, 57, 57 אנחנו באנו. זאת תמונה, זה צילום משנת החומש, אחרי 5 שנים. אבל עדיין יש פה, מי זוכר את המקלחת מפח? כן, היא עוד עומדת פה, איך אפשר לשכוח? עומדים פה, ואז בנו את המקלחת הזאת. זאת המקלחת ברנסים וחתיכות. כן, המקלחת, פה היה לדעתי ענת חשבונות, ספרייה, מועדון, והצריפים, מותר להזכיר. יכולה להיסחף פה הרבה. 3 צריפים נשרפו ב7 באוקטובר, 1, 2, 3, כל הפינה היא. יש תוכנית במסגרת שיקום ניר עוז ובנייה מחדש, לשקם את כל מחנה הצריפים, לעשות לו שימוש משני, הוא ישמש או למשרדים, או לצימרים, או למשהו כזה, והפסדה תחזור להיות מה שהייתה. אני מאוד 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 מקווה שזה יקרה. זהו, אז מפה התחלנו. הייתה קומונה. אז זהו, איפה? הייתה קומונה, הנה הקומונה לפניי. אני אומרת את רוצה לראות את חבלי הכביסה? כן. בוא. אז לא היו. בוא. לא היו לנו תעלו למעלה, צביקה ואני. מי זה היה? הבית שלי כאן היה? אנחנו לא מכירים, לא מהאזורים שלנו. סיור בניר עוז, יש כמה מקומות. יש סיפורי זוועה וסיפורים הזויים וזה, אבל יש כמה עוגנים שממש אי אפשר בלעדיהם. ואחד מהם זה הביבסים שהפכו לאייטם עולמי. זה הבית. אני חושב שאף אחד מאיתנו לא יכול לשכוח את התמונה של שירי עם הילדים על הידיים מתחת לעץ הזה. עכשיו הם שם, שוב, מי יודע, על האבא ידעו כי הבנות ששוחררו היו יחד איתו, אבל הוא, לפי תיאור שאני שמעתי, הוא לא היה אדם חזק מספיק בשביל, זאת אומרת, הוא כבר ויתר, והם הנוח'בה אמרו לו שהם מתים כולם. אז אני חושש שהוא איבד רצון לחיות, ובשביל לחיות שם צריך הרבה רצון בתנאים האלה. אז שוב, אבל זה, אני מאוד מקווה שאני טועה בתחושה שלי, אני טועה, אבל... ואותה עם הילדים אף אחד לא ראה. היה לנו 15 שניות להגיע לממ"ד, יכולנו 3 פעמים להגיע, קופצים במיטה לממ"ד, בתקווה שעוד כמה דקות אנחנו חוזרים 6:30 בבוקר.
וכנראה, כפי שאנחנו יודעים לא היה. כן, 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 אז בואו, כנסו לממ"ד, בבקשה, בבקשה. אני יצאתי מהממ"ד. תחברו, רגע, אתה מנסה, אני לא אומר. יש לו כוח לבחור. זה הקרב. תשמע, יש פה נעילה, נכון? למעלה. כן. תשמע, זה קשה. הדירה שלו. וזאת כן פתיחה. לפתוח את הדלת של הממ"ד מחשש שזה ממולכד. כי לפי הרעשים ששמענו היינו בטוחים שזה ממולכד. שמה, הדלת ממולכדת? כן. שמעתי קדיחות ודברים כאלה, לא קדחו, אבל אני, באוזן שלי שמעתי כאילו קודחים לנו פה, שמים מלכודים, צלצלתי לרב שץ, לראש צחי, אמרתי, תזהיר את האנשים שלא לפתוח דלתות, אולי זה ממולכד. ואז כתבו לנו, בוואטסאפ המקומי כתבו לנו, שלא לפתוח עד שהחיילים יגיעו, ושכשהם יגיעו הם צריכים להזדהות, הם צריכים להגיד שהם פלגה ג'. של אגוז. לא אמרו של אגוז, פלגה ג', אחר כך ידענו ששמה, פלגה ג'. ששמה. אז אנחנו מחכים, עוד שעה ועוד שעה ועוד שעה, ומחכים, ואמרנו, טוב, קודם כל הם מוציאים את הפצועים, כי ידענו שיש פצועים, את המשפחות עם הילדים, בסוף יגיעו אלינו. אז הם הגיעו, ב7 בערב הם הגיעו, ואיזה חייל חמוד דופק על הדלת, אנחנו צה"ל, אנחנו חיילים, באנו להוציא אתכם, ואני אומרת לו, מה הסיסמה? אז הוא לא ידע, כי הוא לא היה מאגוז, עד אחר כך שהוא היה מהשייטת, הוא לא ידע. אז לא פתחנו לו את הדלת. 7 בערב, לא פתחנו לו את הדלת. ואז הייתה לו תושייה מדהימה, כנראה לא, רק בעלי תושייה הולכים לשייטת, והוא אומר, אורי גוברמן פה איתי. עכשיו, אנחנו יודעים שאורי גוברמן הוא בן קיבוץ, הוא בצבא, הוא בשריון, בקורס קצינים. בטח הוא היה בשבת הזאת בבית, והוא בא לעזור להם, אבל אם הוא יודע להגיד לי אורי גוברמן, אז פתחנו את הדלת הזו, תפסנו על אורי גוברמן, שהוא לא הבין מאיפה נפלנו עליו. היום הוא שכן שלנו בקומה 12 בכרמל גת, אבל הוא רוב הזמן לא נמצא כי הוא בצבא. ואז הוא שואל אותי, החייל החמוד הזה, הוא מחזיק אותי ככה ביד, והוא אומר לי, בואי לאט לאט שלא תיפלי, כי כל החלל הזה הייתה פה ארונית הפוכה, וכל המגירות, והמזרון, והכל בלגן, אז הוא מחזיק אותי שלא תיפלי. והוא שואל אותי, יש לך נעליים? כי אני יחפה, מ6:30 בבוקר. בלילה ההוא לא הלכנו לשם. כן, דווקא בלילה ההוא שכחנו ללמוד נעליים. והוא שואל אותי, יש לך נעליים? אני אומרת לו, בטח פה, על יד הדלת האחורית. הם מגיעים לפה לדלת האחורית, לא ארון ולא נעליים, היה פה ארון נעליים שבור על הרצפה ואין כלום. ואז הוא אומר לי, החמוד הזה, תראי, מצאתי, הוא מצא איזה קרוקס אדום, שאין לי מושג למה לא זרקתי אותו, כי כבר שנים לא השתמשתי בו, את החדש הם כמובן לקחו, ואת זה אפילו נבלות לא לקחו. אז הוא אמר, הנה, מצאתי את זה, זה טוב? אני אומרת, מצוין, נועלת על הרגליים, מתקדמים לסלון. באים לסלון והוא מחזיק אותי ביד, כל הזמן ביד. באים לסלון, הוא ממשיך, אל תעזבי. כל הסלון שלנו בריכת שחייה מוצף מים, כי חוץ מהטלוויזיה והמסגן וכל מה שהם לקחו, הם גם תלשו את הברז. הם לקחו את הברז מהגיור. וכל הסלון מוצף מים. עכשיו הוא מהשייטת, הוא יודע שאם קרוקס מחליקים בקלות, אז הוא לא נותן לי לעזוב אותו. וככה הוא... ומה אתה הלכת שלמה יחף? מה? שלמה מצא פה, מצא איזה זוג נעליים. אבל זה גם כן זוג ישן. בפיג'מה או בבגדי שינה? כן, באיזה מכנס טריקו וחולצה וזהו. ויחיפה. אוי, איזה חוויות, יאללה. ואיפה אנחנו היום? זה קצת כואב הלב. יש לזה כמה רמות, גם ברמה האישית, בעיקר מי שעבר את זה, וטראומה זה לא להגיד לא, זה טראומה. ואנחנו עברנו את זה בצורה הפחות קשה, ונברך אותם קשה של הבית שלנו. כמו שאמרנו, שירדתי לאילת,
היינו זומבים לגמרי, אבל לאט לאט חייבים לחזור לחיים, ואנחנו היום בנקודה של לשאול מה קורה מחר, כי היום אנחנו פליטים ולא בית. החלטנו שחוזרים מהירה. ועכשיו אנחנו כל האנרגיות המעטות שיש לנו, אנחנו היום משתדלים לרכז אותם עם אנשי מקצוע נפלאים שבאו לעזור לנו, לבדוק את המקום מחדש. איך? מתי? זאת השאלה עכשיו. אבל זה דבר אחד ברור. המקום הזה יפנה, יפדש, אם התנועה התחייבה על העניין הזה, תנועת הבוגרים של השומר הצעיר התחייבה על העניין הזה, אני אופטימי שהמקום הזה ייבנה מחדש. הוא לא יהיה הקיבוץ שהיה עד 6 באוקטובר, אבל הוא יהיה. הוא יהיה קודם כל כי זה בית, אתה מפריע לחזור לבית. דבר שני, המקום הזה ייבנה בכל מקרה.